בפרשת חוקת ניתנה לנו מצוות פרה אדומה, אבל כל המפרשים עמדו על הניסוח המיוחד שבין כל תרי"ג המצוות. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר לבני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה. והנה מצאנו בהרבה פעמים שחז"ל דרשו סמוכים, כלומר פרשה שכתובה ליד פרשה אחרת, יש איזו משמעות מעצם הסמיכות, מלבד התוכן הסמיכות. ולמדו זאת מפסוק, סמוכים לעד לעולם עשויים באמת ויושר. ככה למד רבי יוחנן את העיקרון של הלימוד הזה של שתי פרשיות שסמוכים. ומצאנו את זה בפרשה הקודמת, למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? ככה שואל רש"י בתחילת פרשת שלח. הוא אומר רש"י, לפי שלקטה מרים על עסקי דיבה והיה לה מרגלים ללמוד מוסר השכל, מה קרה לה למרים הצדקת של הדור על שדיברה לשון הרע באחיה, וכל כוונתה לטובה הייתה, והיחיד ששמע היה אהרון, ולמרות זאת נענשה בצורה כל כך חמורה קבל עם ועדה. והיה על המרגלים ללמוד, והמקור זה מדברי חז"ל, מדרש רבה, תנחומה וילקוט, כדרכו של רש"י. ומשעה שלא למדו נענשו מאוד. אגב, כאן יש לכולנו איזשהו מסר. המסר אומר, לפני שהקדוש ברוך הוא מביא לאדם ניסיון, הוא מציב לו איזה תמרור אזהרה, שהיה עליו ללמוד לקח, ואם הוא לא לומד אז מגיע לעודש. זאת אומרת, כמו בבית דין של מטה אין עונשים אלא אם כן מזהירים, כך גם כביכול הקדוש ברוך הוא כשמביא ניסיון על אדם הוא נותן לו לפני זה אזהרה. המרגלים לפני שיצאו שמעו את האזהרה מה יקרה למי שמספר לשון הרע. אם הם לא שמעו, אז קרה מה שקרה להם וקרה מה שקרה לכל הכלל ישראל. באותה מידה חז"ל דורשים את הסמיכות בין פרשת קורח לפרשת ציצית. וכך כתוב בין רש תנחומה, ויקח קורח, מה כתיב למעלה מלעניין? ועשו להם ציצית. קפץ קורח ואמר למשה, תלית שכולה תכלת, מהו שתהיה פטורה מן הציצית? אמר לו, חייבת בציצית. אמר לו קורח, תלית שכולה תכלת, אין פוטרת עצמה. דהיינו, הסמיכות של הפרשיות לימדה באיזה תעלול משתמש קורח. למרות שזה לא כתוב, זו מהותה של הדרשה של סמוכים. הלא, התורה ציוותה לקשור חול תכלת כדי להזכיר לאדם דין ודיין. וכך דרשו חז"ל במסכת מנחות, מה נשתנה תכלת מכל צבעונים? מפני שהתכלת דומה לים וים דומה לרקיע ורקיע דומה לכיסא הכבוד. אומר רש"י, מכוח התכלת מזכיר היושב על כיסא, כיסא הכבוד מלך מלכי המלכים. וזה כתוב מפורש בפרשה, אנחנו אומרים כל יום,
והיה לכם לציצית, הוריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם, למען תזכרו, עשיתם כל מצוותם. זאת אומרת שהלחות של התחלת, הוא נועד להזכיר לאדם מלכות שמיים, לעזור לו לקבל יראת שמיים, לסייע בידו להתגבר על ניסיונות. והנה קורח, לא רק שזה לא עזר לו, לא רק שהתחלת לא מנעה ממנו מלאכתו, אלא השתמש איתה כחרב פיפיות, עם הציצית הזאת, כדי לנגח, כדי להתלוצץ על משה. ובא ואמר, עם ארבעה חוטים בקצה של הבגד, די בהם כדי להזכיר לאדם, ים, תחלת, רקיע, כיסא כבוד, יושב על הכיסא. אז תלית שכולה תחלת, ברור שהיא פטורה מציצית, הלא כל כולה מזכירה לאדם את התחלת. ואם אתה, משה, אומר, כשהיא חייבת, משהו כאן לקוי בהיגיון. והרי לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יצווה מצוות לא הגיוניות, הוא אמת וחותמו אמת, מכאן שאתה בדית את המצווה, המצאת אותה. אם ככה, סביר שגם את כל המצוות אתה המצאת. נשמחה פרשת קורח לפרשת ציצית. והוא יכול להיות שהוא המשיך הלאה בגודל דמיונו ואמר, נו, אז למה באמת מספיק ארבע חוטים? כי תכלת זה צבע מאוד יקר. צבע אמיתי, אותנטי של תכלת הוא מאוד יקר. אז הקדוש ברוך הוא הסתפק בארבע חוטים. אבל אם אדם הוא עשיר ויש לו בגד שכולו תכלת, ודאי יש פתור. יוצא מכאן דבר מאוד מעניין. מצווה שכל מהותה נוצרה כדי למנוע אדם מעבירה, כדי להזכיר לו, היא עצמה יכולה להפך לעבירה. לא לעבירה, למקדם עבירה. לא למקדם רגיל, אלא ליצור מלחמה ואת האווירה הגדולה שבעולם, את המחלוקת של קורח שלא הייתה כמותה. והכל איך? הציצית. לכן אמרו חז"ל מסכת נזיר על הפסוק בהושע, כי ישרים דרכי השם וצדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם. פירוש, אמרו חז"ל, משל לשני בני אדם שצלו את פסחיהם, אחד אכלו לשום מצווה, אחד אכלו לשום אכילה גסה. זה שאכלו לשום מצווה וצדיקים ילכו בה, זה שאכלו לשום אכילה גסה, עליו נאמר ופושעים ייכשלו בה. לא רק שהוא לא קיים את מצוות הפסח, הוא לקח בשר של קודשים וחטא בו, כי בשר של קודשים אסור ליהנות ממנו אלא לשם מצווה, ובאכילה גסה את המצווה הוא לא מקיים. נמצא שהוא נהנה ומועל בבשר של קודשים, והפך לאיפה לעבירה. אם כן, אותו קורח, אם המצווה של ציצית לא הצילה אותו, עוד יותר היא הפכה לגורם מחתי עד מאוד. עם הציצית אתם יודעים מה הוא עשה? הוא עקר את כל המצוות. הלא כבר אמרו חז"ל ובעברה שהיא ציצית נמשלה כנגד תרי"ג מצוות. המילה, המצווה של ציצית שקולה כנגד תרי"ג מצוות. ואצל קורח המצווה של ציצית שימשה כדי לעקור 603 מצוות. למה ושלוש?
הקורח אמר שהוא מאמין רק בעשרת הדברות. כל העידה כולה קדושים, אומר רש"י, כולנו היינו בהר סיני. עשרת הדברות שמענו כולנו מקובל. אבל חוץ מעשרת המצוות האלה, כל ה-603, אתה ממציא. אם כן, הציצית שימשה לו כאמצעי לעקור 603 מצוות. מבינים איפה? עד איפה אפשר להיות? כל דבר שהוא טוב, הוא באותה מידה יכול להיות רע. פלוס 5 ומינוס 5. שניהם רחוקים 5 מהאמצע. אבל מה גרוע יותר? מינוס 10. הוא יכול להיות פלוס 10, באותה מידה הוא מינוס 10. הוא גרוע יותר. כי גודל חשיבותה של מצווה ציצית, זה לימד התורה בסמוכים, השתמש איתה יתרו, קורח כדי לעקור את הכל. השתמש איתה קורח כדי לעקור את כל המצוות. ושימי כשלו. לאור זאת, עלתה בדתי השאלה, עד למה נסמכה פרשת חוקת לפרשת קורח? אני חייב להדגיש שזאת לא שאלה כל כך מדויקת. שלא תהיה טעות. כי סמוכים זה תמיד פרשה שעומדת על יד פרשה. לכן פרשת חוקת היא צמודה לפרשה אחרת. לפרשת מתנות כהונה. תרומה, כהונה. אבל השאלה הזאת, למה פרשת חוקת סמוכה למתנות כהונה, כבר עמד בעל הטורי. זאת סמיכות אמיתית. אבל אני שואל, ברמה כללית סביר שבורא עולם סידר את הפרשיות, אז יש איזושהי משמעות בין לבין, בין לבין. ואני אסביר לכם למה זה כל כך קשה לי. כי מבחינה כרונולוגית, הפרשה הזאת הייתה צריכה כתובה הרבה הרבה לפני כן. עוד לפני מתן תורה. בסוף פרשת בשלח כתוב שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומר רש"י, במראה נתן להם מקצת פרשות של תורה שהתעסקו בהם, שבת, פרה אדומה ודינים. כלומר לפי רש"י נתתבו על פרה אדומה עוד לפני מתן תורה במראה. עד למה התורה חיכתה עם זה עד כאן? לכן השאלה הייתה קשה לי. אבל גם כאן למען הדיוק אני חייב לומר לכם, המאמר הזה הוא כתוב בשתי מקומות, במחילתא ובמסכת סנהדרין מ"ו. בשתי המקומות לא מוזכרת פרה אדומה. מוזכר דברים אחרים. אז כנראה שלרש"י היה איזה מדרש. כי רש"י לא אומר דברים לבד. והראיה, הרמב"ן מעתיק את רש"י ואומר זו מדברי רבותינו. כלומר שגם לרמב"ן היה מקור באיזה מדרש שהדברים האלה כתובים. הוא לא משיג על רש"י. כלומר, איזה מדברי רבותינו, מסכים. לכן כנראה שהיה מדרש כזה. לנו אין אותו. וכבר התייחס לזה בתורה שלמה באריכות. נחזור לעניין. אז הפרשה הזאת שהייתה צריכה כתובה לפני כן, היא נדחתה לכאן. סביר איפה? שיש לזה איזה משמעות. אז אני אגיד לכם מה חשבתי. כל המפרשים שאלו, למה כתוב זאת חוקת התורה? יכול להיות כתוב זאת חוקת הטומאה, או זאת חוקת הטהרה, כך שואלים כולם, ותראו באור החיים הקדוש גם שאל את זה. מה זה כל התורה כולה כאן? זאת חוקת התורה? אחרי זה יש סך הכל מצווה אחת. באף מקום לא מצאנו את זה. אפילו לא עשרת הדברות, לא כתוב לפני כן, זאת חוקת התורה, אנוכי השם אלוקיך.
רבנו חיים בן עטר זכר צדיק לברכה, באור החיים, עונה ככה. ובדרך רמז ירצה באומרו חוקת התורה, שאם יקיימו מצווה זו אגם היותה חוקה בלא טעם, מעלה עליהם הכתוב כאילו קיימו התורה אשר ציווה השם, לאמור, כי קיום המצווה בלא טעם, יגיד, הצדקת האמונה והסכמת הנפש לקיים כל מצוות הבורא, וזה לך עוד. ואולי כי לטעם זה רצה השם שתתמסר להם המצווה בדרך חוקה. מה פירוש הדבר? התורה מתחלקת לשלושה סוגים. אחד זה משפטים, השני מצוות, השלישי חוקים. משפטים אלה דברים מאוד הגיוניים, מאוד מוסריים, מאוד צודיקים, שגם אם לא נצטווינו, מן הדין שהיינו חוקקים אותם לבד. למשל, לא תגנוב, לא תרצח, כבד את אביך ואימך. אם כן, זה שאדם מקיים אותם, זה אומר שהוא אדם ישר ותרבותי ונאור ומוסרי. האם בכך רואים שהוא עובד השם? בשום אופן לא. אופן. וכך גם החלק השני שנקרא מצוות. מה זה מצוות? בין אדם למקום, על דברים שכליים, למשל. מצוות מצה, קורבן פסח, מזכיר לנו יציאת מצרים, ניסים, מסורת, היסטורית. סוכות, יושבים בסוכה, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. כולנו מבינים עם זה, מזדהים עם זה. להבדיל, אלף אלפי הבדלות בין קודש לחול. גם לעמים אחרים יש חגים לאומיים. גם לדתות אחרות יש תקסים ומסורות ומצוות שלהם שהם משהו קשור להיסטוריה, לעבר. חדום. אם אדם עושה את זה, ניכר בכך שזה רק לשם ייחוד קודש הבריחו, רק שזה בלתי לשם לבד, לא. אני נוהג תמיד לומר לבני אדם, ודאי אמרו לכם גם פעמים רבות, תשמע הרב, אני מקיים רק את המצוות שאני מבין אותם, שאני מזדהה איתם, הם דברים שהם לא מקובלים עליי, לא מובנים לי, לא, אני לא עושה. זה אותם אנשים שנקראים מסורתיים, הוא לא אנטי חז ושלום. ואני אומר להם בצורה פשוטה, אם אתה עושה דברים שמובנים לך, מקובלים עליך, אז אתה עובד את עצמך, ולא את אלוקים. כל אדם בעולם, שהוא אדם תרבותי, מוסרי, מקיים איזה שהם דברים, ונזהר באיזה שהם דברים. בגלל מה? בגלל, הוא רוצה להיות שלם, מה שמכנים שלם, עם עצמו, עם המצפון שלו. האם יש בכך שמת של עבודת השם? ודאי שלא. הוא יכול להיות גם אתאיסט, גם קומוניסט, שלא לדבר על בעל זהות דתית כלשהי עלי אדמות. כל מצווה שאתה נבין אותה, מסכים אותה, אוהד אותה, מה לה ולעבודת השם? שום דבר. וזה אומר שא' לא מגיע לך על זה שכר בכלל. לא מגיע לך שכר. זה שבן אדם רעב והוא הולך לאכול, מגיע לו שכר מהקדוש ברוך הוא? לא. זה שבן אדם לא הולך ומענה בעלי חיים, כי הוא בן אדם הומניסט והוא לא סדיסט, וכל שכן שלא הולך ומייסר אנשים, מגיע לו איזה שכר? ודאי שלי. הוא אדם נורמטיבי. לא מגיע לו שכר. ב',
זה לא יוצר קשר בינך לבין הבורא. על המצוות תכליתן שתיים. אחת, שכר בעולם הזה ובעולם הבא. כדי שלא ינעם עד הכיסופה, ברא הבורא יתברך מרת של מצוות, לא בשבילו, כי לא צריך כלום בשביל האדם. אבל אתה מגיע לך שכר, על מה? שתיים, המערכת של הנתינה, כמו שביר הרב דסלר בעריכות, בקונטרס החסד, חלק ראשון מכתב מליהו, כל נתינה שהיא יוצרת בלב הנותן אהבה למקבל. אם כן, המצוות שאדם כביכול נותן בשביל הבורא, עושה בשביל הבורא, יוצרות אצלו אהבה. לכן כתוב במדרש, בזמן של השמד, של היוונים, הרומאים, היו שואלים אדם, מה לך יוצא להיסקל? דנו אותו למוות, על ששמרתי השבת. מה לך יוצא להיצלב, על שמלתי את בני? מה לך יוצא להתעלות, על שלמדתי תורה? וממשיך אותו אדם, ממשיך כלל ישראל ואומר, והם הם שהביאו לי לאהבת השם. לא כמו שחושבים אנשים שאינם מבינים את פנימיות הנפש. אותם אנשים שסבלו הגיעו לאהבת השם בדרגות נפלאות, בהתאם לאותה נוסחה, הנותן אוהב את המקבל באותה מידה שהוא נתן. וככל שהוא נותן יותר, הוא אוהב יותר. אבל האדם שמקיים את מעשי המצוות, כי הוא מזדהה עם זה, כי הוא מאמין בזה, כי הוא מבין את זה, כי הוא רוצה את זה, הוא לא נותן כלום לבור עולם. הוא לא חושב שהוא מקריב משהו. אז איזה אהבה תיווצר? ישנו חלק שלישי והוא חוקים. אין שום היגיון. אומר הרמב״ם, עריות ומאכלות אסורות הם מכלל החוקים. בזה ספר קדושה של הרמב״ם. אין לזה היגיון, למה אסור לאכול ארנבת? או שאר בעלי החיים שכל בני האדם בעולם אוכלים? חוק, זה אנשים. ברור, יאמרו טעמים, אבל חוק. אותו דבר הראיות. לכן מביא הרמב״ם בשמונה פרקים את דברי התנא. לא יאמר אדם בשר חזיר לא טוב. הוא טוב, אבינו שבשמיים גזר עליי. לא יאמר הראיות זה לא טוב. טוב, אבל אבינו שבשמיים גזר עליי. חוק. וכשאדם מקיים את החוק, הוא משבד את עצמו לבורא עולם. הוא מקבל את עבדותו, הוא מקבל את מרותו, אז הוא עובד השם. יוצף הדבר מעניין. הפך מה שכולם חושבים. ככל שהאדם מבין יותר את המצוות, ושלא תהיה טעות, אנחנו לומדים להבין, וכל גדולי הראשונים הסבירו, ואחרונים, וכל אחד מכם יכול למצוא טעמים עד בלי סוף, טעמים חדשים ונפלאים, לא הזמן להאריך. ככל שהאדם מתקדם, מוצאים טעמים יותר רציניים, יותר אמיתיים עוד, לאמיתות התורה, ולטוב שבמצוות. טוב וישר השם. אבל אז, יותר קשה להפך לעובד השם. יותר קשה. היום אנשים יודעים שעריות יוצר בעלי מומים וכל מיני דברים גנטיים. נו, אז בן אדם יגיד, הוא נזהר מעריות בגלל הדברים האלה. חדום. הווה אומר, ויוסיף דעת
יהיה לו יותר קשה לעבוד את השם. כי כל עבודת השם גדלה והולכת כעבד. כמו שאמרו חז"ל בסכת חולין על הפסוק, אדם ובהמה תושיע השם. בני האדם ערומים בדעת ומשימים עצמם כבהמה. זו גדלותם, עבדות השם. עכשיו נבין מה שאומר כאן רבנו חיים בן עטר. זאת חוקת התורה. יש אנשים שלא מבינים כלום, פשוטים, ומקיימים את כל התורה בתמימות, ביושר, כי זה ציווי השם, ציווי השם. אחד מגולי ספרד, צדיק יסוד עולם, החסיד יעבץ, אבי יוסף יעבץ, כותב בספרו שגם נקרא אור החיים, אבל הרבה לפני כן, בזמן גלות ספרד, שבזמן גלות ספרד היו אנשים גאונים, פילוסופים, נאורים, תלמידי חכמים, והגיע שעת המבחן להתנצר, לעזוב את כל הרכוש הגדול, את הבית המפואר, את העמדה, או להתנצר. להיות מגורש או להתנצר. הם העדיפו להתנצר ולהישאר עם הרכוש הגדול והעמדה והכל. והסבירו שהעיקר זה בלב, זה לא חשוב, הם במחתרת נשארו יהודים, הם עובדים על הגויים, לא היה להם, למה? כי זה העיקר זה הכוונות וזה לא חשוב המעשים. אבל האנשים הפשוטים, ובעיקר אנשים מסרו נפשם על קידוש השם, בלי התחכמויות, ויתרו על הרבה רכוש, על הרבה מעמד, מסרו נפשם לסכנות, רבים מתו בים, ספינות שברו. למה? קיבלו את עבודת השם בתמינות, אמות, עבדות אמיתית. ככה הוא כותב, והדברים מפורסמים. נלך צעד קדימה. אם כן ייתכן עכשיו מצב שאדם מלומד, גדול בדעת, מבין את כל טעמי המצוות. איך יתבטא בזה שהוא עובד השם? תשאל אותו למה אתה עושה המצווה הזאת, הוא יסביר את התועלת, את הערך, סמינר שלם יעשה לך, זה מה שעושים בסמינר. תשאל אותו למה אתה לא עובר את העבירה הזאת, למה אתה לא אוכל את זה, הוא יסביר לך הכל עם החוקים והשכל והמדע והקבלה והכל. תכלס, מה נשאר עבודת השם? שואף לאפס. עובד את עצמו. עובד את עצמו. והיה אחד כזה, שלמה המלך. שלמה המלך החכם באדם ידע את כל טעמי המצוות. כתוב ככה, ויתן אלוקים חוכמה ותבונה לשלמה הרבה מאוד, ורוחב לב כחול אשר על שפת הים, ויחכם מכל האדם. אבל הנה מעניין, בספר משלי כתוב, כל זאת ניסיתי בחוכמה, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. מי זאת ההיא? היא זה אחת, החכמה והיא רחוקה ממני. מי זאת היא? יש משהו שאני גם לא הבנתי, אני החכם מספר אחד לא הבנתי. יש דבר שהוא קרוב אליי, אני רואה אותו טוב, אני יכול גם למשש אותו, אני יודע את הגודל שלו, אני גם יודע מה הוא עשוי, ממש. יש דבר שהוא קצת רחוק. אני לא יכול משש, אני לא יודע הוא קר או חם, וזה חומר, אבל אני יודע פיגורה.
יש דבר שהוא מאוד מאוד רחוק, אני רואה משהו, שלי בכלל למדוד אותו. היא רחוקה ממני. יש דבר שאני בכלל אין לי מושג, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. אין לי בכלל מושג מה זה. אני מתאמץ. והפסוק הבא אחרי זה הוא ממשיך, רחוק מה שהיה, עמוק עמוק מימצאנו. כמה שאני מנסה להתקרב, זה נשאר אותו רחוק מה שהיה. כמה שאני מנסה להתקרב, לגוע עמוק, עמוק, כלום. מה זה? לא כזה. אמרו חז"ל, בילקוט שמעוני ככה, ביקש קהלת למצוא דברי חפץ. ככה כתוב בקהלת. ביקש קהלת למצוא דברי חפץ. קהלת זה הרי שלמה שמקיל את ישראל. ביקש קהלת לעמוד על עסקי פרה. אמר לו, וכתוב יושר דברי אמת. כבר כתבתי לך על ספרו של יושר, הלוא היא כתובה על ספר הישר, עשה בישרות, עשה באמונה, גזירה גזרתי, חוקה חקקתי, אין לך להרר הריה. זאת חוקת התורה. מצווה אחת, אחת בלבד, גם שלמה לא ידע אותה. גם שלמה לא הבין אותה. וכתוב בחז"ל, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך אני מגלה את הטעם של פרה אדומה, חוץ ממך אף אחד בעולם לא ידע. גם לא החכם באדם. זה הפירוש בדברי אור החיים. מתי שבן אדם יקיים את מצוות פרה אדומה, למרות שהוא לא מבין, רואים בכך שהוא עבד השם. ממילא כבר הוא מקבל שכר על כל 612 מצוות הנותרות. כי אנחנו רואים עובדה שלמרות שהוא לא מבין הוא מקיים, אז ככה הוא היה מקיים גם את שאר המצוות. הוא היה גם מכבד את אבא שלו אם לא היה מבין, וגם לא היה רוצח אם לא היה מבין, וגם לא היה גונב אם לא היה מבין. עובדה. הקדוש ברוך הוא שם דבר אחד, זה הפירוש בדברי אור החיים. שם דבר אחד, שאף אדם בעולם לכל אורך ההיסטוריה לא ידע אותו. ומשעה שיקיים אותו, יוכל לקבל כבר שכר על הכל. בגמרא בסנהדרין כ"א כתוב ככה, אמר רבי יצחק, מפני מה לא נתגלו טעמי תורה? למה באמת התורה לא כתבה את הטעמים של כל מצווה? היה לנו הרבה יותר קל. שהרי שתי מקראות נתגלו טעמן, נכשל בהם גדול העולם. שתי מצוות בורא עולם כתב את הטעם שלהם. כתיב בספר דברים, לא ירבה לו נשים, למלך אסור שתהיינה לו הרבה נשים, ולא יטו את לבבו. אמר שלמה, אני ארבה ולא אסור, מה זה לא יטו את לבבו? איש פשוט, מלך פשוט, אנשים יכולות לסובב לו את הראש, אבל אני? הלא קיבלתי מאלוקים חוכמת ולידי, כלום. נו מה היה הסוף? כתוב בספר מלכים, ואי לעת זקנת שלמה נשב יטו את לבבו. עובדה. ממשיך רבי יצחק, כתיב בספר דברים, לא ירבה לו סוסים. מלך מותר שיהיו לו סוסים, זה היה הדבר היוקרתי של אותה תקופה, זה היה קדילקים של אז, סוסים, אבל לא הרבה. אמר שלמה, אני ארבה ולא אשיב, כי כתוב שלא אשיב טען למצרים. זה איש פשוט. מה כתוב בסוף? כתיב בספר מלכים, ותצא מרכבה ממצרים בשש. הוא חטא והוא נכשל. לכן מה בא רבי יצחק להגיד? תראו, אם בתורה היה כתוב לא ירבה לו נשים, בלי טעם,
יחי היה עולה בדעתו של שלמה לקחת יותר נשים? חס ושלום. למתת מלאכות, למתת מלאכות. כל המצוות, שלמה צדיק היה, צדיק גדול וחסיד. אם היה כתוב לא ירבה לו סוסים בלי טעם, היה בכלל נופל הרהור בדעתו של שלמה להוסיף סוסים? לא יעלה לדעת, קדוש עליון. אבל מי הכשיל אותו? הטעם. אמר שלמה, זה טעם על מי שזה תופס, אבל לא עליי. זאת אומרת, טעם של מצווה הוא לא מקדם חיובי כמו שכולנו חושבים, הוא מקדם שלילי. זה לא בשבילי, זה בשביל פעם, זה בקר, זה משחרר, זה לא... זאת אומרת, רבי יצחק הסביר שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד ולא הסביר את טעמי המצוות. חסד! כי אם היה טעמי המצוות, אוי ואבוי לראש שלנו. איך אמרו חז"ל? אם בארזים נפלה שלהבת, מה יעשו איזה וקיר? אם שלמה המלך נכשל, מה היינו אנחנו עושים? אז שמאל ולימין הם נכשלים. היה כתוב שארנבת עשוי לאכול מטעם זה. בסדר. אבל היום יש אקמול, אפשר לקחת את זה אקמול. חזיר אסור לאכול מטעם זה. זה היה לפני שהמצאו אנטיביוטיקה. אם יש אנטיביוטיקה, אפשר לעשות סנדוויץ' חזיר עם אנטיביוטיקה. קיצור. כל דבר היית מוצא 70 שערי היתר. חסד. בואו נחזור לקורח. קורח לקח את מצוות ציצית. למה נשמחה קורח פרשת חוקת? מה גרם לקורח ליפול? כי כמו שאמרו חז"ל, למה חוטא תכלת? אמר רבי מאיר, תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע, רקיע לכיסא הכבוד, אז זה בא להוסיף יראת שמיים. אמר קורח, אם ככה, תלית שכולה תכלת, מוסיפה פי אלף יראת שמיים. ככה בן אדם הולך, הוא לא כל הזמן הולך להסתכל על הציצית למטה, הוא פה, תקל בקיר, תקל בעמוד. אי אפשר כל הזמן תקל למטה לחוטים. אבל אם יש לו כל הבגד תכלת, הוא ככה גם בזווית הוא רואה את זה. אז גמרנו, הבגד מזכיר לו כבר את הכיסא הכבוד, הרקיע, את הכל, מה צריך חוטים? ומשה שאלתי אותו, מה הוא אמר? צריך חוטים. סימן שכאן משהו לקוי, זה לא דבר הגיוני. אם זה לא דבר הגיוני, סימן שמשה המציא את זה ולא אלוקים. ואם כבר תפסתי אותה עכשיו וכשהוא המציא מצווה אחת, הוא כנראה המציא את הכל. עכשיו תגידו יתר, אם לא היינו יודעים למה מצווה תכלת, לא היינו יודעים. טבע ירוק, צהוב, זה ככה זה, ככה צריך, למה ככה? קורח היה יכול להתחיל את כל הליצנות שלו, את כל המחלוקת שלו, עד שכפר בכל המצוות 603 חוץ מסכת הדיברות, וזה שלו. אם הכל היה חוק, מעבר לתבונת אנוש, לקורח לא היה שום כלי לנגח את משה ולהתחיל את הליצנות. זה נשמחה כאן הפרשה. המוסר השכל שלנו מקורח הוא, רבותיי, זאת חוקת התורה. אל תחפש טעמים, אל תתפלפל, אל תמצא היתרים, אל תמצא הסברים, תעזוב. אתה עולה על שדה מוקש. זאת חוקת התורה, כל התורה הוא חוק. בסוגיה במסכת שבת כתוב ככה.
שאסור לקרוא בשבת לאור הנר. ככה זה משנה, אתם שומעים? לא יקרא בשבת לאור הנר, וכם למדתם משניות מסכת שבת. ולא כתוב למה. ככה. בסוגיה בהמשך מביאה הגמרא ברייתא. לא יקרא לאור הנר שמא יתה. מה בו שמא יתה? הפתיל לפעמים הוא לא כל כך טוב. ואז השלבת לא צלולה, קופצת, אז לוקחים, עושים שיבוא יותר שמן לפתיל ותהיה להבה טובה. ואדם שהוא רגיל ביום חול, תמיד הוא קורא לאור הנר, זה פעולה אינסטינקטיבית. כמו שאנחנו אינסטינקטיבית מתקנים את המנורה, את הפנס וכדומה. אמר רבי ישמעאל בן אלישע, אחד מגדולי התנאים, אומר בברייתא, אני אקרא ולא אתה. אני אקרא לאור הנר, הגדרה לא תופסת עליי. אני לא איש פשוט, אני תמיד חם גדול. פעם אחת קרה הוא ביקש לטעות, כמעט אוטוטו תטעה. ביקש לטעות. אמר, כמה גדולים דברי חכמים שאמרו לא יקרא לאור הנר. זאת הברייתא. מה הפירוש הרגיל? רבי ישמעאל שהם גדולי התנאים, אמר על עצמו, איש פשוט קיימת סכנה, הוא לא זוכר, הוא לא כל כך ירד שמיים, הוא לא שם לב. ייקשל. אז לכן הוא, שהוא כזה תלמיד חכם וירא שמיים ומצדיקי הדור, הוא לא ייקשל. ואז הוא ראה שבגלל רוב התעמקותו בלימוד, הוא באמת שכח שפה ערב ושבת, ופתאום הוא תפס את היד שלו כמעט על הדנר. אז הוא אומר, חכמים צודקים שאסור לקרוא. אבל רבינו הגר"א נתן כאן פירוש מאוד מאוד מקורי. בספר כל אליהו פירש ככה, לגמרי אחרת. במשנה לא כתוב טעם, כתוב לא יקרא לאור הנר. אם רבי ישמעאל היה קורא רק את המשנה הוא לא היה מתה, כי זהו ציווי השם, ציווי חכמים, לא תסור. אבל אחר כך רבי ישמעאל מצא ברייתא, ובברייתא כתוב לא יקרא לאור הנר שמא יתה. אמר רבי ישמעאל, ככה זה לא כולל אותי. בדיוק כמו שאמר שלמה המלך, לא ירבה לו נשים, לא כולל אותי. לא ירבה לו סוסים ולא ישיב. אז הוא התחיל לקרוא לאור הנר. כל זמן שהוא עדה רק את המשנה, הוא לא קרא. פתאום רבי ישמעאל מצא ברייתא, התחיל לקרוא. עד שפתאום הוא תפס את עצמו מיד על יד הנר. ברגע האחרון. אמר רבי ישמעאל, שימו לב טוב, כי דרכו של הגר"א, כל מילה מדוקדקת, כל אות מדוקדק. כמה גדולים דברי חכמים שאמרו לא יקרא לאור הנר, בלי הסבר. זה הגדלות. לא אמרו במשנה למה. כמה גדולים דברי החכמים. לא צריך להסביר. לא צריך להסביר. אנשים חושבים צריכים להסביר את השני, שכנע אותו, בוא. גדולים דברי החכמים שאמרו לי טעם. אם אני לא הייתי רואה את הטעם, לא הייתי נכשל. די ביר הגר"א. שמעתי מידיד שלי, אחד מהגאונים, קוראים לו הרב יוסף חיים קופשיץ, הוא מראשי ישיבת פורת יוסף, שמתי שהתחילו להוציא את האנציקלופדיה התלמודית, אולי ראיתם פעם, אחים, הרב בריסק התנגד לזה. למה? הוא אמר, מאחר ובאנציקלופדיה יש את כל השיטות של הראשונים והאחרונים על כל דבר, כל העם הארץ יכול לפתוח ספר ולהתחיל לכתוב פסקי הלכות, בלי שהוא מבין בכלל, כלום. בלי שהוא יודע מה זה שימוש תלמידי חכמים, איך מקשים, איך מסבירים, איך הכל, לוקח מעתיק, ותאמינו לי, ראיתי כאלה מאמרים. מאמרים של אנשים שאני יודע אותם,
אין להם יד ורגל בהבנה, בלימוד, בלמדנות, בכלום. כתבו מאמרים הלכתיים, והיה להם את כל הרפרסים, כל המראי מקומות משם. וכמובן שהתירו את האסור ואסרו את המותר, כי הם המאה רצות. זה כמו שתיתן את המפתחות של הנשקייה לבן אדם שלא יודע להשתמש בנשק ומוקשים. הוא יכנס בפנים ויכול לעשות חורבן. יש לו נגישות. רובים, מקלעים, מוקשים, למה לא? והוא סיפר לי סיפור. מעשה שאישה באה לאיזה רב אחד לשאול אותו שאלה. אמר לה, תשבי כאן. הפרוסדור, אני צריך לחפש בספרים, לראות, עניין. ככה הוא מוציא ספר, ספר, ופתאום הוא שומעת את הרב, הוא מדבר לעצמו, או לפי הרייבת זה מותר. פתאום הוא שומע את הדלת נפתחת, ואישה הולכת לצאת, הוא רץ מהר, גברת, מה את הולכת? לא הבאתי לך תשובה פסק הלכה. אמרת לו, לא, אני שמעתי שאתה אומר שם לפי הרייבת זה מותר, בשבילי זה מספיק, הלוואי הילדים שלי הוא כמו הרייבת. זה מספיק. זה מה שעם הארץ יכול לדעת מתוך דברים שאומרים. כל דבר הפוך יכול להיות בסוף. וככה כותב הבית הלוי. לגדולי גדולי הדור לפני 150 שנה. הנה האיש הסובר בדעתו שיודע תכלית המכוון במצוות, הוא עלול יותר להיכשל. וצריך זהירות ושמירה יתרה בעצמו. שלא יתאה לפעמים ללך אחר שכלו להוסיף או לגרוע קצת מהם כפי הבנתו. מי שלא יודע כלל הטעמים הרי הוא בטוח יותר בעצמו. שלא יסור בדרך התורה ימין ושמאל. כתוב, כתוב, הוא עושה. אבל אם בן אדם יודע את הטעמים, אמר רבי שמעאל, אני אקרא ולא אתה. אמר שלום המלך, אני אקח נשים ולא יקרה לי כלום. וזה שנתכוונו ישראל בעת קבלת התורה. הקדימו נעשה לנשמה. מה הפירוש? שקיבלו על עצמם את העשייה כמי שאין לו שום הבנה כלל. רק מקיים ציוויו של האדון ושלא לדון בדברים אחר שכלם. אלמן לא ינטו ממנה ימין ושמאל. ואחר כך אמרו ונשמע שגם נלמד חלק זה אינו הבנה אבל אין עשייה תלויה. כן זו הגדלות. כמו שכל חייל מתחיל יודע את ההוראה האלמנטרית. קודם תמלא את הפקודה, אחרי זה תשאל שאלות. אחרי זה תגיש עירורים. נעשה ונשמע. בטח יש מצווה ללמוד ולהזכיר ולהבין, אבל שלא תהיה טעות. אל תוציא מסקנות מתוך ההבנה שלך לשנות את גדרי המצווה. אם כן נסכם את הדברים. כמו שסיכם את זה בית הלוי שהזכרת. בזה יבואר הפסוק אמר זאת חוקת. רק מפרה יתברר לאדם דאינו יודע מאומה. מכל מצוות שבתורה ומלכל התורה חוקי. זאת חוקת התורה. ברגע שאנחנו חושבים שחלק מהמצוות אנחנו מבינים מה זה שבת, מה זה סוכה, כל כך טוב, כל כך יפה, הכל אמת, אבל זה אפס קצהו של הדבר. את הטעמים האמיתיים של המצוות תדעו לכם בנפש החיים, דיבר מזה אפילו משה לא ידע. היחיד שידע את טעמי המצוות זה אדם הראשון לפני החטא, כי אז הוא היה גדול שאין להשגה בכלל.
גדול ממלאכי השרת. אבל ולא ידע איש ערכה, מי זה איש? האיש משה, אמר ואיש משה. שורש המצוות גם משה לא יכל להגיע. לכן צריך האדם מאוד מאוד להיזהר מלהסיק מסקנות ממה שלומדים מהטעמים שיודעים. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אבל לדעת שכל התורה כולה היא חוק, זאת חוקת התורה. כמו שאת פרה אדומה הם מבינים, באמת גם את הכל לא מבינים. כאן אתה לא מבין 100% ושם אתה לא מבין 99%. מה? מה הבדל? זאת חוקת התורה. זו העבודה שלנו. מצד אחד להבין ולהשכיל, נשמע ללמוד, ומאידך נעשה. בני אדם הרומים בדעת ומשימים עצמם כבהמה. לדעת למלא את הציווי בכל מקרה שהוא, באופן מוחלט, מבלי להיות כפוף להבנות ולשילומים ולטעמים, והוא אומר ככה ואני חושב ככה, כל אבל אבלים, אמר קהלת, הכל אבל. ככה הוא סיכם את הספר שלו, שלמה. את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם.